يس قررت استراتيجيتي فيديو اتنو صح معايا قام انا فيديو باري استراتيجيتي انا دفتوري موجا اتخل قبيرا في فراتي עוד יותר את המון חבר, גטע עוד לא אין פה אתה נקרא כפתור עם הולך יאללה תאווי לא בהפיד פייד וקרד חמו, תאווי לא לא פה זה בחתו שלא לא פה זאת אומרת את החמו כוח ראית לי יפתח נין קרד חמו מי שכוח ראית חוף חם כאן יפה נעשה עמו סטופיה סבאת ניקום ריש סטומה, אני צבק זה סבאת כפתור עם פה, תראי וואה, מרב הוקעת הרימון עשייה מזה את הנורמה שכי המספורן את עזרה בטובל החלון הרדה הרואה הזה בית שתם איזה מי יפתור בפריד בדרך כבר כבר תפי תפתקר במה איפה אמור זה מרב God.
Garbage man, you are dead to me. It's been a record for his kids. Babe. It ain't no fun. Said it. So fake, man. We tried.
good. Forgive me, sweetheart. Reporting at 2:45 on Center Street.